מסכת מגילה, פרק ד', משנה ח', האומר איני עובר לפני התיבה בצבועין, אם מישהו אומר שהוא לא יהיה חזן כאשר הוא לובש בגדים צבעוניים, אף בלבנים לא יעבור. גם כאשר יש לו בגדים לבנים, לא נותנים לו להיות חזן, כי אפשר להיות שיש לו עבודה זרה שצריך בגדים לבנים. בסנדל איני עובר, אם מישהו אומר שהוא לא יהיה חזן כאשר הוא נועל נעליים, אף יחף לא יעבור. גם לא נותנים לו להיות חזן כאשר הוא יחף. אין לו נעליים, בגלל שאולי יש לו עבודה זרה שצריך להיות יחף. העושה תפילתו עגולה, מי שיש לו תפילין עגולות, circular, סכנה ואין בה מצווה. זאת סכנה, it's dangerous, ולא מקבלים מצווה כשעושים את זה. נתנה על מצחו, מי ששם את התפילין של ראש שלו על המצח, forehead שלו, או על כף ידו, או שם את התפילין של יד שלו על כף ידו, his palm, הרי זה דרך המינות. האנשים האלו הם מינות שרק מאמינים בתורה שבכתב. שפן זהב, מי ששם שפן זהב, golden coating, או שפן אחר על התפילין שלו, ונתנה על בית אנקלי, או מי ששם את התפילין שלו, של יד שלו, מעל השרבור שלו, הרי זה דרך החיצונים. מי שעושה זאת, הדברים האלו הם חיצונים שהם עוד סוג של אנשים שמאמינים לדברים שונים ביהדות.